מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המצעד גמר מלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין גולן בוקר טוב, מה קורה? עניינים בסדר, ידעתי שיש קפה שחור שהשם שלו הונח לאדום? כן וואלה, הכרת לפני הקמפיין? או בעקבות הקמפיין? לא, אני הכרתי קודם כי אני אישית גם עשיתי איזושהי קריינות לאיזה מתחרה, יש נחלי ירוק, יש נחלי אדום, זה משפחה שהתפצלה. אחד הוא מאוד מאוד מצליח באוכלוסייה הערבית בישראל, והשני אצל האוכלוסייה היהודית. האדום או הירוק? השפרעמי? או ששניהם משפרעמי? אני חושב ששניהם משפרעמי. טוב, יפה, לא ידעתי את זה על ההתפצלות והירוק והאדום. בכל מקרה, הם עלו בקמפיין. קפה טוב, אגב. כן? כן. קפה שחור זה קפה שחור. לא, לא, לא. יש טובים ויש טובים. פחות טובים. נכון. אני אפילו לא יודע מה אני שותה. שותה בטח אליט כזה שחור, לא? מן הסתם, כמו 90% מאיתנו. אבל אני יודע שאין בזה הל, כי הל אני שונא. אני חולה. קפה שחור עם הל, זה... אז לנחלי האדום יש הל, והם עלו בקמפיין שהקונספט שלו הוא לא הכל שחור. אוקיי, שלושה סרטים בכיכובן של אייל ברקוביץ', אוסלן ארודינה, וגילי כהן, הבחור הזה שמעלה סרטונים מהמסעית שלו לפייסבוק, ואני מבין מי אני מדבר, גם היה באח הגדול. אייל ברקוביץ'... זה הנחלי האדום, נכון? כן, כן, אייל ברקוביץ' מתלונן בגדול ככה על נבחרת ישראל, שזה מאוד מתאים לו ואופייני לו. רוסלנה מתלוננת על העובדה שכל זוג שלישי בארץ מתגרש, וגילי כהן מתלונן על הפקקים. כל אחד כאילו על משהו בסביבתו, הפקקים בכבישי הארץ, ובשלושת הסרטונים פתאום מופיע יורם בינור, שהוא כתב חדשות ערוץ 2 נדמה לי, לענייני ערבים או משהו כזה. כן. והוא אומר להם את הקונספט, הוא אומר להם, לא הכל שחור, בכל אחת מהסיטואציות הוא מוצא נקודת אור. למשל, כשרוסלנה אומרת שכל זוג שלישי בארץ מתגרש, הוא אומר לה, אולי כל זוג שלישי בארץ מתגרש, אבל כל גבר שלישי חוזר להיות רווק. הבנתם? אז יש פה איזה, לא משחק מילים, אבל כפל משמעות יותר נכון, כאילו בלא הכל שחור, הכוונה לא לצבע של הקפה, אלא למצב במדינה. למרות זאת, אני, למרות המשחק מילים הזה, אני אוהב את הקמפיין, הוא קמפיין החדרה טוב. נכון שהם קיימים, כמו שאמרנו, משנות ה-70 או המון שנים, אבל זה פעם ראשונה שהם בטלוויזיה, וזה... כן, זה דבר מעניין, כי הנחלי האדום, אם אני לא טועה, אני מקווה שאני לא טועה כאן, הוא הקפה מספר אחת אצל הערבים בישראל. אוקיי? וכאילו... כן, זה דבר מדהים, כי אתה אומר... ואצל היהודים הוא כאילו לא היה מוכר. נדמה לי שמה שהצליח אצל היהודים עד כה זה הירוק, ועכשיו האדום מנסה להיכנס גם ליהודים. כן, אבל זה כאילו לקבל את הקפה השחור ממי שכאילו מומחים לקפה השחור. נכון. הם אומרים בקריירה... על את רופאי השיניים, על איזו משחר ומליץ. בדיוק. ואיפה יש פה מסעדות שהן לא של תיירים? כן. לדעתי יש איזה באג בקריינות שהוא לא פתור, כי אומר הקריין, לא הכל שחור פה, יש גם הל. נחלי אדום, קפה שחור, ערבי. כאילו, לא הוחלט אם הוא שחור או לא שחור. כאילו, זה לא פתור. אתם מבינים את הבאג שבעיניי? הקפה נקרא נחלי אדום, אבל הוא בעצם קפה שחור. אז אם הקוסם שלכם לא הכל שחור, תעיפו את השחור מההגדרה. כי על האריזות שלהם... לא, לא צריך כתוב... גם את האל, אפשר להגיד לא הכל שחור, יש נחלי אדום. נכון. לזה את כהנה פתרת, אתה רואה? פתרתי. על האריזות שלהם למשל כתוב נחלי אדום קפה ערבי. אין שם את המילה שחור. יואו, גולן! כן. מה עם הסרט החדש של רועי כפרי למילקי? כמה מבריק זה יכול עם הכפיות. זה פשוט מדהים, זה פשוט מדהים, זה כל כך טוב. אתה גם, אתה מסתכל על זה ואתה אומר, מצד אחד יש שם תמיד איזה מין רעיון שהוא נורא נורא מרחיק לכת, שהוא מאוד מוגזם, אבל אז כשמבצעים אותו, הוא מבצע אותו עם כל כך הרבה רגש, שזה פשוט מקסים אותך. זה נפלא, וזה גם גורם לי לאהוב את המילקי. אני ממש ראיתי את זה, הייתה לי מחשבה שצריך לקנות מילקי כדי שמילקי יתקיים לנצח, שהסרטים האלה כל הזמן יקרו. עכשיו, אתה רואה, באמת, זה סרט כל כך גאוני. כל כך גאוני. ואתה אומר כמה דברים. א', שברור שהבריף שהוא יצא איתו לדרך, זה מילקי בלי כפית. עכשיו, לך תעשה עם זה מה שאתה רוצה. אני לא יודע אם זה אפילו הבריף, כי אמרו לו מילקי שוט,
כאילו זה משקה, יכול להיות שלבד הוא, ויש משרד, תשמעו, זה סיפור שלם, מאדלר חומסקי, משרד פרסום שנותן לו דרור, וזה שווה, זה מעניין לדבר על זה פעם אחת. עכשיו, הדבר שיש רוצה לומר, סליחה, זה הפיצול הזה, כי מצד אחד, מילקי בטלוויזיה, תמיד זה פרסומות, או קצת מיושנות, או, אתה יודע, שוביניסטיות, היא רק רוצה את הגולד, או כל הדבר הזה. מצד שני, הנוכחות שלהם ברשת היא מושלמת, מושלמת, אהבה, אהבה. איך אפשר לאהוב ככה פרסומת? זה ממש דוקטור ג'קיל ומיסטר הייד בפרסום של מילקי. אני רוצה להגיד על רועי כפרי שזה מעניין שעכשיו אתם מזכירים, כי זה כבר הסרטון לדעתי השישי או השביעי שלו למילקי. אנחנו דיברנו על זה, אתה גם דיברתם? כן. איתך גם, אבל לא משנה, נו. אולי הוא באמת, נו. אני באמת לא זוכר. אני זוכר. ממנטו. כי כאילו פתאום הכפיות, כאילו פעם ראשונה שהם עושים משהו עם רועי כפרי גאוני, זה כל אחת מה... כל אחת מהפרסומות הייתה גאוני. מבריק. ואני יודע שהוא על התסריט והביצוע וה... על המשחק בחלק מהדמויות. כן, מדהים, מדהים, מדהים. איך הכפית נוסעת בשם זה? למה? הכל, ואיך הוא אומר לה בסוף, אולי את בכלל מגנט, הוא כאילו מעליף את הכפית, היא דופקת בו מבט. זה, והעין השלישית, והילד שאוכל והכפית אפה, ו... הוא בסוף נהיה בהיריון עם כפית. הוא נהיה בהיריון עם הכפית, מה זה, זה נהדר! מאסטרפיס, סטיין. באמת מאסטרפיס. אתה יכול להישמע יותר נלהב, אגב, זה שהוא בא ומטלטל את כל התעשייה שלכם. מה, אני לא? שתעשייה לא מפרגנת. שאתם לא מפרגנים. אתם עובדים לפי השטנצים הישנים. רוצה לעשות פה מעשה שלא עשיתי כל שנות זה. אולי את הפינה הבאה נעלה את סמנכ"ל הקריאיטיב של אדלר חומסקי, שהוא חבר, שספר קצת על השיתוף פעולה. בשום אופן. מה קרה? יכול להיות שהוא בן אדם מקסים וחבר, אבל אנחנו לא, מה פתאום עכשיו? חברים, זה מרתק, זה הרצאה של שעה. אז תיקח ממנו סינק ותביא ציטוט אפילו. אתה יכול להקליט אותו בפון, תשמיע. יכול להיות שהוא אדם מרתק ונחמד מקסים, באמת טוב לבריאות ומתנדב בחשאי. הוא גם קיבל החלטה ממש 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 טובה. בדיוק, אבל ברגע שאתה נותן פה פתח לכל האנשים, יהיה פה תור ומריבות וחשבונות והתקטננויות. איזה הפוך על הפוך עשיתי לכם, איזה גדול. לעולם, אני לא אפנה את המשבצת הזאת. לעולם, מבית האבות האיראני, אני אשב. אתה מתכנן לסיים את חייך בארץ המוצא? לא, יש בארץ. יש בארץ בית אבות של יוצאי איראן? לא נכון. זה נשמע מקסים. מה קרה לכם? יש בארצליה הפיתוח, בית אבות משהייד, אחד מבתי האבות המפוארים, בטח, זה על שם עיר, מה קרה לכם? בטח הכל שם שטיחים מהממים. הכל שם מדהים ויוקרתי. שם נאחזים בהם ולא משחררים. שטיח לא משחררים. כמו את הפינה, אתם רואים? את השטיח ואת הפינה, לא משחררים לעולם, לדעתי, אבל עכשיו אני אשחרר אתכם, כי חרגנו. יאללה חיים. גולן. אחלה יום. גם לך. ביי ביי. תודה, ביי.